טוב, אז באמת כתבתי את זה בפסח, בעקבות הנהירה של הישראלים לסיני. זה נורא הצחיק אותי, אז לקחתי דף וכתבתי על זה. אז זאת הייתה הסיטואציה. כתבתי עולם הפוך. מרו לי דוגרי, אה חקוסה, לגמק חוקה לא חון, בסר ישראל פוקלו מן מסריים, חגר חטא גבידרי אל מסריים. יפה. בסר ארבע ארבע אמא שנה. שנת פלוחה, פלוחלו, בסר רבא מראה וקטלה, בסר פר אומנדלה, קודיה לזור על בחר. תקשיבו, סליחה, אני מתרגשת. אני לא שומע כל יום קורדית. זה לא קורדית, אנחנו עוד נדבר על זה, שרה. יאללה. יפה שאוספתי. כן, בבקשה. בסר ממורות רבא ג'רת, בסר סרוך לו תאילה, הווארי, הווארי. בסר משה וארון זלו אל פרעו, ומורו לה, הלך את עמי. בסר חוויית דון חולו חוויית פרעו. בסר אסרה זרבטיאסה, רווה, פרעו גחיק לאלו. قم علبلو قم ايه همريم ايليفيت قم عبلو ولقبل له ولا بواله شادورو لبسو وبس قم شادورو بسر بار اورق لبسرو تد داري المصرايم وكل سوس وناش ديده مبلو וחנוקלו בדים סוף, בסר זלו ארבע מה שנה בדמדבר, בסר יאלו אל כנען ישראל, ואתה בסר כולה אה חוקוסה, אני ישראל בוזי כולה מנדי, בס דדרי ויאלי אל מסריים. חגר חטא אל סיני. אז מרו לי דוגרי, אה וועדה, אה חקוסה, לגמק חקה לא חון, אנה שני לי מגחקה. אני יכולה להגיד לך בעברית את התשובה. אני הייתי שם נורא יפה, קודם כל מאוד יפה. חוץ מאיזה מילה שתיים שלא הבנתי, אני לא זוכרת מה זה היה. כן. אבל אני הייתי שם איזה 4-5 פעמים, נהניתי מאוד, אכלתי דגים כאלה, והיינו שם בחושות, והיה ממש כיף. אני מאוד נהניתי. בוא נדבר על המילים. הילדים והכל. שושקה, בוא נדבר על המילים. היו מילים שהיו לך קצת קשה להגות אותם. נכון. למשל נחש. נכון, לא ידעתי איך אומרים נחש. חווה. מאיפה הוצאת את המילה? הוואי. לא יודעת. אז זהו, זאת... חיה, חיה, זה מה שזכרתי. כן, איך אומרים נחש, חבר'ה? עכשיו אני יודעת שזה חווה, נכון. חווה או חווה, יש כאלה מבטאים את זה חווה. ברבים זה חווה. כן. ביחיד זה חווה. בסר חווה דידן, אכל לחווה דידה. כך צריך לומר. חווה דידן, אכל לחווה דידה. אז מה אני אמרתי? תגידי את מה. חוויית דון. חוויית. זה המצאה שלי החוויית. לא זכרתי איך אומרים נחש. אני חושבת שזה מה שלא הבנתי. עכשיו זה מאוד מעניין. אם הייתי אומרת חווה, לא הייתי מבינה. כי בארמית עתיקה קוראים לזה או חיה או חיווי. ויש מין ציפור דורס שאוכל נחשים שקוראים לו חיוויי. נכון. תביעי? כן. רק איך תחפשו, תראו את זה, הוא אוכל נחשים. זה מעניין. יש, היו עוד מילים שמישהו רצה להבין? תגידו. איפה, אני זוכרת. הייתה איזה מילה, שתיים, אבל לא זוכרת מהן. כן.
איך אומרים מכות? אתם שומעים אותי? מכות. זה למדתי מהמחזה שלה. דרבסה. לא, לא. זה מהמחזה. לא, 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 מוטי. דרבה, דרבה. כן, דרבה. דרבה גם, אבל הם קראו לזה זרבה. זרבת יאסה. זה איציק אמר במחזה. ברבים זרבת יאסה. תכף, יאי, אני רואה אותו. עכשיו, גם מצרים אומרים מסר. כן, מסר. איך? מסר. אה, נכון. ואיך אומרים מדבר? מדבר, בדיוק. מדבר? צ'ול. כן. צ'ול זה שדה, אמרנו. צ'ול. צ'ול זה יער. שדה צ'ול. צ'ול זה שדה. צ'ול זה כנראה, לא, שדה זה דשתה. צ'ול זה יער, לא? צ'ול זה יער. בכל מקרה, בערבית אומרים סחרה. סחרה, כן. אמא שלי הייתה אומרת צ'ול. יפה. אני בכלל טוב שאני זוכרת את כל המילים האלה. שאול. כן, אני לא מכירה מילה אחרת. כן. יפה, אז כל הכבוד, ואנחנו כאן, שרה, מדי פעם כל אחד מאיתנו כותב משהו ומשתף, וזו הדרך שלנו לרענן את השפה, אנחנו לא יודעים את השפה, לא יודעים אותה נגיד באופן מושלם, אז כל אחד מוסיף משלו, וככה... השלם גדול מסך חלקיו, כמו שאומרים. האמת שאני רק בבית שמענו את השפה בין ההורים, גם כשהיו רוצים למכור אותנו, ולמדנו את השפה. אולי כי את מחקצ'ים מנדי? כי את חדשה. הנה, אני גם גמת, אני לא יודעת איך להמשיך. בסדר, לאט לאט, אבל תחשבי, לאט לאט. גם אני, לפני 10 שנים, אני לא דיברתי מילה אחת. עד שלאט לאט החזרנו את השפה קצת. האמת, בזכות השיעורים האלה אנחנו מתרגלים, ולא בדיוק. אני גם כן לא זרם אצלי, והנה פתאום הצלחתי לכתוב סיפור שלם. לא האמנתי שאני מסוגלת לכתוב סיפור שלם באשורית. יפה. אז שרה, אנחנו כאן בקבוצה הזו, בחוץ זה הכל בסדר. אנחנו לא קוראים לשפה הזו יותר קורדית, כי קורדית היא השפה הקורמנג'ית ששייכת למוסלמים שגרים שם בקורדיסטן, והיהודים שגרו שם בצידם דיברו שפה שמית יהודית שנקראת ארמית, והיא קשורה גם, הארמית שאנחנו מדברים כרגע, היא קשורה לארמית של המקורות שלנו. אחת הדוגמאות הייתה לי... קורמנג'ית זה משהו אחר לגמרי. בדיוק, לכן לא לקרוא לזה קורדית. קורדית זה קורמנג'ית. אנחנו מדברים ארמית. עכשיו, הדוגמה של החווה הייתה מצוינת, כי יש אותה גם בארמית המדוברת שלנו, ויש אותה גם בארמית העתיקה. נכון. וזו הזיקה שבעצם בין השפות, ואנחנו מאמינים שאם אנחנו נשנה את ההגדרה של השפה, אנחנו נדע אותה יותר, ואחרים יבינו אותה יותר. הלוואי. יופי, עכשיו... איפה אתם גרים ברובכם בירושלים? עכשיו, תציגו את עצמכם. אני מניחה? אנחנו מבורבזים. אני גרה בשדה חמד, ליד כפר סבא, במושב. טוב, אני בצפון הרחוק, אני בנצרת עילית. את בנוף הגליל. בנצרת עילית, אין קורדים עם מי לדבר, אז אני לא... לא, אין קורדים בכלל בארץ, זה כולם דוברי ארמית. בירושלים יש הרבה מאוד. ארמים, יהודים ארמים. יהודים ארמים. או יהודים אשורים, תלוי. ייקח לך קצת זמן להתרגל לזה. בטח. אני לא אשורית, אז אל תגיד לי אשורים. אני ארמית. ההורים שלי לא באו מי, זה ההורים שלי. בסדר, אל תכסי, בסדר. ארמית. בסדר. אל תגיד לי אשורים. קנינו. יאללה, אז עכשיו אנחנו, זה באמת באורח פלא, שרה, כן. התכוונו היום קצת לקרוא כמה קטעים עתיקים שמספרים את הסיפור של אלרואי. כן. ראיתי בפרסום כתוב שם שאתם הולכים לספר על דוד אלרואי. נכון. אז השבוע שעבר קראנו קטע מהנוסע של ימי הביניים, הנוסע המפורסם ביותר, בנימין מתודלה. שהגיע לארץ אשור.
לנינווה ולארץ אשור. מה שלא נעשה, בכל המקורות היהודיים, קוראים לחבל הארץ הזה, שהיום קוראים לו קורדיסטן, בכל המקורות היהודיים, מאז ומתמיד, קראו לו ארץ אשור. וצמח לנו גיבור, ששמו דוד אלרואי שם, ועשה מה שעשה, אנחנו נקרא את הסיפור שלו, אני רק רוצה להגיד שהגיבור הזה, שמכנים אותו בכמה מקומות משיח שקר, הוא חלק מתופעה יהודית תרבותית של הרבה משיחים שקמו, במשך ההיסטוריה, המפורסם ביותר שבהם, מי הוא? אורי צבי. שבתאי צבי. כן, שבתאי צבי. אוקיי, נכון. עכשיו, גדולי חוקרי הקבלה וההיסטוריה היהודית עסקו בתופעה הזו של משיחיות, כמובן, בעיקר, אבל לא רק, בשבתאי צבי, ובין השאר עסקו גם בדוד אלרואי כתופעה, וצריך לומר שדוד אלרואי הקדים את שבתאי צבי אולי ב-500 שנה. אנחנו לא שומעים אותך. אותי? לא, ציקי. ציקי, רצה לומר. נתתי את נתי מנכנסת, לכן לא רציתי להפריע. אני פספסתי, מי זה שבתאי צבי? טוב, אז במאה ה-16 קם לנו משיח באימפריה העותומנית, באזור טורקיה, שהכריז על עצמו שהוא המשיח, והמון המון האמינו בו. עד כדי כך שאנשים מכרו את בתיהם והתכוננו לעלייה לירושלים. עד כדי כך שהם התחילו להפר את חוקי הכשרות, כי בימות המשיח כבר אין צורך בחוקי כשרות. ועד כדי כך שנשים נשואות הלכו עם זה ועם ההוא, כי גם אין כבר חוקי עריות. זו הייתה תופעה מדהימה, היא אחת התופעות הידועות והמפורסמות ביותר בהיסטוריה היהודית, והסוף הסיפור הוא עגום. הסולטן הטורקי הבין שיש כאן איום, מתחילה תנועת המונים, שאם הוא המשיח, אז הסולטן הוא לא הסולטן, וימיו קצובים. קיצור, הוא קרא לו אליו לארמון, ואמר לו, אתה לא יצא מכאן, אלא בשתי אפשרויות. או על הלונקה, ישר לבית כברות, או שאתה מתאסלם. הוא התאסלם, וסגרו אותו באיזה בית כלא, עד סוף ימיו. אבל צריך לומר שהתנועה המשיחית לא מתה יחד איתו, היא נמשכה. עכשיו, אם אנחנו מחזירים את הסרט לאחור, אז יש לנו את דוד אלרואי, שהיה דוגמה אופיינית, וזה מאוד מעניין, למשל, שבתאי צבי, שבמקורות היהודים מכונה כמשיח שקר, לא זכה להנצחה. בסדר? לעומת זאת, דוד אלרואי... זכה. זכה להנצחה. יש אפילו רחובות על שמו. קיבל שם יישוב, היישוב היום שכונה, בתוך קריית עברון, וקיבל רחובות על שמו. אני לא יודע להסביר את זה. רגע, הוא היה מהתנועה המשיחית הזאת? כן, עכשיו, אם תסתכלו בכתבים, אני אראה לכם רק דוגמה אחת, אז יש מקומות שהיום מסתכלים עליו. בשתי אפשרויות, יש מקומות שכן עדיין ממשיכים, תפתחו גוגל, לחנות אותו משיח שקר, אבל אם תלכו בירושלים לאזור קטמון הישנה, יש שם רחוב על שמו. צילמתי את זה. כתוב שם... ליד בית חינוך. בבקשה? אלרואי ליד בית חינוך. נכון, ממש מאחור. אז כתוב שם דוד אלרואי, תתתם, מנהיג תנועה משיחית. אין שם את הביטוי שקר. אז זה מעניין, יכול להיות שהיחס אליו הוא יותר סובלני, בסופו של דבר.
עכשיו אנחנו נקרא את הסיפור דרך העיניים של בנימין מתודלה, תמיד צריך לזכור, זה סיפור שהוא לא בא אלינו באופן ישיר, דוד אלרואי לא כתב ולא פרסם, אלא רק סיפרו עליו וסיפרו עליו לאחר זמן. ואלה שסיפרו עליו, גם הכתבים שלהם עבר עליהם המון המון זמן, אז כל דבר שאנחנו לוקחים, ניקח אותו בערבון מוגבל. בבקשה. סליחה, אגב, איך מתקשר מתודלה לאלרואי? זהו. בנימין מתודלה נוסע לארץ אשור. הוא מגיע למוסול והוא מכנה אותה נינווה. הוא יושב שם ומראיין אנשים. הוא שומע שם את הסיפור של אלרואי. תכף נראה, הוא מגיע בדיוק 10 שנים לאחר פרשת אלרואי. בסדר? אז בוא נראה את הסיפור, אנחנו נקרא, כל אחד ככה יעזור קצת, זה לא מאוד ארוך, זה עמוד אחד בסך הכל, ונדון מדי פעם במושגים שאנחנו נחשפים אליהם. אני רק שנייה מעלה. כתבת את זה בארמית? לא, אנחנו, זה לא בארמית, זה בעברית ימי ביניימית, וגם ככה זה מאתגר. ואת יודע מה, מכיוון שהזכרת את הארמית, אז מדי פעם נשחיל כמה מילים ככה, כדי לחדד את הארמית. אז מי המתנדבת הראשונה לקרוא את הפסקה הראשונה? בבקשה, דורית. והיום יהיו שנים, גם שם, שם איש אחד, ושמו דוד אלרואי, מאיר אמריה, ולמד לפני ראש הגולה חסדאי, ולפני ראש הישיבה אלי גאון, אלי גאון יעקב, במדינת בגדד. והיה גדול בתורת משה ובהלכה ובתלמוד, ובכל חוכמה חיצונית, ובלשון ישמעאל, ובכתיבתם, ובספרי חרטומים והמחשפים. יפה. והיה חוכם. יש לנו כאן כרטיס ביקור שלו. כן, לגמרי. מה התכונות שהוא מצטיין בהם? כן. גדול בתורה. הוא קרא בחרטומים ובכשפים שלהם, ובכתיבתם. חכם. ישמעאל. דיבר ערבית. ספרי החרטומים, עוד ממצרים העתיקה. חרטומים ומחשפים, מה? טוב, אז כאן זה מאוד מעניין, כאילו. יש נגיד את היהדות הנורמטיבית, המקובלת, שזה הלכה ותלמוד. חכמים גדולים, ולא רק הוא, כן, היו מתעסקים גם בחוכמה חיצונית. מה זה אומר חוכמה חיצונית? שלא קשורה להלכה. מתמטיקה, פיזיקה, וזה רחב קשור. אופקים. לימודי ליבה. ולאחר מכן, בנוסף על החוכמה החיצונית, הוא בקיא בלשון ישמעאל ובכתיבתם. עכשיו תראו, זה מאוד מעניין. מי זה לשון ישמעאל? הערבים. האסלאם, המוסלמים. המוסלמים שלנו. שלנו, אלק. זה לא סתם, הוא בכתיבתם. זה אחינו, אני יודעת איך לקרוא להם. בני דודנו. ובכתיבתם, צריך לזכור שאנחנו מדברים על תקופה שלא כל אדם היה יודע לכתוב כמונו. לא היה לפטופ ואנשים לא היו כותבים. אז זו הייתה סגולה. אז יש לנו כאן את היהדות הנורמטיבית, ואחר כך יש לנו חוכמה חיצונית, אבל יש לנו עוד תכונה מאוד מיוחדת, שזה כישוף. כן, כישוף, חרטומים ומחשבים. ספרי החרטומים זה היה מצרים. לא רק. חרטומים זה, נקרא לזה, המחשפים של הגויים. בכלל, משתמשים במושג הזה. מצרים הקדומה? כן. אז הוא בקיא בחישוף, ואתם יודעים שכישוף פועל על... גם בימינו יש מחשפים. שאני לא אומר את זה בשלילה. רגע, אתה אומר שהוא חי ב-600 לספירה, מתי? לא, ב-1100 ואילך. אה. אה, אוקיי. ימי ביניים. אז האסלאם היה קיים כבר 500 שנה. בוודאי. לא רק קיים, האסלאם שולט. בכל המרחב הזה הוא שולט. ועוד חשוב לומר כאן שאיפה הולכים ללמוד תורה, איפה ישב ראש הישיבה?
בבגדד. איפה שהייתה בבל, לא? איך? בבל. נכון, את בגדד מכנים בבל. בכלל, לנו, ליהודים, יש שמות אחרים, שמות יהודיים למקומות האלה, אז באמת לאזור העירה קוראים בבל. וגם מסופוטמיה. קוראים ארץ אשור. לטורקיה קוראים תוגרמה, לגרמניה קוראים אשכנז. כן. וכך הלאה. רגע, לסוריה קוראים ארן צובה. כן, אני לא זכרתי, אבל כן. דברים שלא שמעתי. מה? כן, כן, אני שמעתי את זה. על כתב ארן צובה, את לא שמעת על הכתב ש... לא, יש כתר ארן צובה, מוטי. כתר ארן צובה, בדיוק. שבא משם. שזה מסוריה. אז גם הכינויים האלה של הארצות, כולם כינויים חדשים, בני פחות מ-100 שנה, שהבריטים והצרפתים העניקו למקום. הם חילקו את האזור, וקבעו פה תהיה עיראק, פה תהיה סוריה, שני שרי חוץ, סייקס ופיקו, ולכן זה מאוד מבלבל אותנו, כי הורינו הגיעו ממרחב גדול, שהוא כולל את דרום מזרח טורקיה, צפון סוריה, צפון עיראק, מזרח איראן, והשיפולים, אזרבייג'אן וכאלה. בסדר? יש חלק מהנש דידן הגיעו מאזרבייג'אן, מה שהיום אזרבייג'אן, פעם זה לא היה אזרבייג'אן. זה גם חלק של... זה לא קומץ, איראן? לא שמעתי. הנשדידה לא מאזור איראן? גם. גם. יש היום, תראי, יש גבול בין איראן לאזרבייג'אן היום. כן. ויש הרבה איראנים שגרים באזרבייג'אן, ויש מיליונים. ובארמניה גם כן. ובארמניה גם כן. כן. גם בארמניה. 40% מאזרבייג'אן הם טורקים. 40%. כן, האזרים והטורקים הם די, הם בין דומים. אבל גם האלה הם מוסלמים. בשני הצדדים הם מוסלמים. כן. כן. השפה גם כן מאוד דומה. נכון. כן, היא ממש טורקית. כן. יפה. אז בוא נקרא עוד פסקה, ככה נתקדם לאט לאט. זה הרזומה שלו, מה שנקרא. כן. בבקשה, ציקי. ועלה בדעתו? ועלה בדעתו להרים יד במלך ולקבץ היהודים היושבים בערי חפתון ולצאת להילחם בכל הגויים וללכת ולתפוס ירושלים. והיה נותן ליהודים סימנים באותות שקר ואומר להם, השם שלחני לכבוש ירושלים ולהוציא אתכם מתחת עול הגויים ואמינו בו מקצת יהודים וקראו אותו משיחינו. זה בדיוק מה שאמרת. זה מאוד מעניין. כן, יפה. למה לדעתנו אנשים שם יאמינו בו? כי הבטיח להם ערים וגבעות. הרי גם לנו, אם יבוא פתאום משיח, כמה אנחנו, 15 כאן? אני מאמין שאף לא אחד מאיתנו ירוץ אחריו. כדי שמשיח יצליח, צריך ציבור שממש משתוקק למשיח. הוא צריך להיכנס לוואקום הזה. בדיוק. עכשיו, תמיד צריך לזכור, היום ישבתי באור יהודה, דיברתי בפני עיראקים, על הלשון הארמית, על ארץ אשור. אני אראיין כמה מהם שזוכרים דברים עדיין משם. ואז התחיל דיון, האם היה טוב ליהודים בעיראק? בדרך כלל כן, עד הפרהוד ועד... הפרהוד אולי... אז ההפך, מוטי, בדרך כלל לא. אני חושבת שגם לא, אני חושבת שהם די סבלו שם מהמוסלמים. הם לא... תמיד היינו כפופים. ברור, אבל הם לא, זאת אומרת, רדיפות לא היו כל הזמן, היו רדיפות רק... מה זה רדיפות? אם אדם יושב 4 שנים בכלא, בגלל שהוא כביכול מזוהה עם הציונות, אני מדבר על אביה של ציקי. על אבא שלי. והיו הרבה כאלה, וחלקם תלו,
חלקם תלו, כן. זה לא רק רדיפות כמו בפרעות פרעות, אלא זה דיכוי. לגמרי. אז כשאומרים היה טוב, אני אומר, בוא ניקח את זה בערבון מוגבל. ואם זה היה טוב, זה היה טוב מאוד יחסית. ספר חיסנה יעקב מדבר בעד עצמו. כן. תראה, אני חושב שאיפה שהיה טוב ליהודים, זה למשל במרוקו היה להם בסדר. המלך, גם לא, גם שם יש ויכוח. אבל המלך הגן עליהם. לא, מוטי, גם שם יש ויכוח. גם, יש לי מיליון חברים מרוקנים. גם שם יש ויכוח האם היה טוב. יש לנו איזה רומנטיקה לעבר. בזמן השואה, כשהיטלר ביקש מהמלך את היהודים, המלך אמר לו, אין פה יהודים, כולם מרוקאים. כן, אבל עדיין דיכאו אותם, ועדיין פחדו מזה, ואחרת לא הייתה להם סיבה טובה לעלות. נכון. אבל צריך לומר שהיהודים, דור ההורים שלנו, ירושלים הייתה מאוד מאוד מרכזית בתודעה שלהם. כן, הם היו פניהם לירושלים. הם היו נשבעים בירושלים, תזכרו. אני זוכר עד היום אנשים שכשהיו רוצים לשכנע מישהו אחר, היו אומרים בירושלים. נכון, נכון, אני זוכר את זה גם כן. הייתה להם שבועה כזאת, אני לא זוכרת, אבל... כן, בירושלים, זהו, זה מה שאומרים. בירושלים, וזו הייתה שבועה חזקה. נכון. עכשיו, אם כל כך רוצים לעלות לירושלים, אז הנה בא מישהו ואומר להם קדימה. הנה, נפתלי הצליח להתחבר. נפתלי, סחטור בסמטה. נפתלי פה איתנו. יופי, ברוך הבא, נפתלי. כן. גם אני, ערב טוב. שלום. היי, ערב טוב. רינה. רינה אייפון. גלגלתי קובה. אז אנחנו, יופי. אנחנו מדברים על דוד אלרואי. תגידי, גימבלתי, גימבלתי. בדיוק. יפה. אז מי רוצה לקרוא את הפסקה הבאה? שמע המלך פרס. אני יכול. בבקשה. שמע המלך פרס, הדבר הזה, שלח לבוא לדבר עמו. והוא הלך אליו בלא פחד. ובהתחברו עמו אמר לו, האתה הוא מלך היהודים? ענה ואמר, אני. מיד נכנס המלך וציווה לתופסו ולהשימו בבית הסוהר. מקום אשר אסירה המלך אסורים, בעיר דבסטן, אשר על נהר גוזן הוא הנהר הגדול. יפה. עוד הנהר גוזן, איזה נהר זה? זה באזור איראן. אז זה שמו? כן. באזור איראן, אני לא יכול להגיד יותר מזה. ודבסטן זה נשמע ממש... אין לו שם מקביל, שם תנכי מקביל. יש בתנך גוזן. יש? כן. כן? יש, אבל לזהות איזה תמיד, פרט וחידקל זה תמיד ידוע. כן. בסדר, אבל האחרים קצת יותר מסובך. אז זה לא ביום. דבסטן? אז דבסטן זו העיר באזור איראן. עיר שקיימת היום? כן. זה כתוב בגוגל שזה בחבש, יכול להיות? לא. חבש זה פרס, לא? לא, חבש זה אתיופיה. אתיופיה, סליחה, נכון. המלך אחשוורוש היה לו 720 מדינה, מהודו ועד? ועד כוש. כוש. זה כוש, זה חבש כנראה, וחבשים, יש רחוב החבשים, רחוב אתיופיה. כן, כן, הכוש זה השם העתיק של אתיופיה. כן. אז קורה פה דבר מאוד מפתיע, כן? הוא מוזמן למלך, והוא שואל אותו בשאלה פשוטה, הוא אומר לו, אתה הוא מלך היהודים? הוא אומר לו, כן. התשובה היא חיובית. כל אדם סביר. היה פוחד. חבל שהוא לא אמר שקר, שהוא לא אמר דוגלה. אבל אז לכן לא מגיע לקרוא לו משיח שקר. לא יודע. תראו, אני רוצה להגיד, אני לא רוצה להגיד שזה הוא, אבל באמת אני לא רוצה להגיד שזה הוא, אני לא רוצה להוציא דיבתו. אבל יש תופעה, אני למדתי פעם מבוא לפסיכיאטריה.
זה גם בין שאר הצרות שלי עשיתי. והמורה שלי היה פרופסור אליעזר ויצטום, אחד הידועים היום, הגדולים בתחום. הוא אבא של ויצטום, הטלוויזיה? לא, לא, זה ויצטום אחר. הוא יכול להיות אבא שלו. ויש תופעה כזו של, יש המון תופעות פסיכולוגיות שאדם מתחיל להאמין שהוא המשיח. ובמחלקות הסגורות יש הרבה משיחים. כן. ויש המון הזויים כאלה, גם היום. יעקב, כשהמשיח עלה של מניה דיפרסיה, אז במניה הם חושבים שהם משיח. נכון? יש הרבה גם שחוצים... הייתה לי חברה שכשהיה לה את המניה, היא הייתה אומרת שהיא כתבה את התקווה. זאת אומרת, היא הייתה... וואו. איפה שהוא גבוה, כן. זה סימפטום של מניה דיפרסיה. אם למדת פסיכופתולוגיה, אז אתה יודע את הסימפטום שלה. אז המנים, כשהם במניה, הם אנשים מאוד חריזמטיים ומאוד משכנעים. נכון. לגמרי. הם כל כך נלהבים... סתם לידיעתכם, שרה נתניהו חולה במחלה. אני לא יודע אם היא מלהיבה, אבל... אבל... תקבלת את המניה, את הג'ננה, היא לא שולטת. לא, זה משהו אחר, ג'ננה. אבל כשהאדם במניה, אבל מניה רציני, הוא מסוגל לשכנע אנשים אחרים. ולכן הם מצליחים לסחוף אחריהם כל כך הרבה אנשים. אוקיי? אני חושבת שראשי כתות, לא? גם בהחלט יכול להיות. כן, נכון. כן. ראשי כתות, זה... לדברים שלא יאומן, כן. ולעמוד מול המלך ולהגיד, כן, אני המשיח, כאשר ברור שזה הולך להיות גזר דין מוות, זה סוג של טירוף. גם. או נאיביות, לא? הלוואי שזה... זה לא נאיבי. זה נאיבי, כי אדם כזה חכם. אם הוא כל כך נאיבי, הוא לא יכול לסחוף אחריו כל כך הרבה אנשים. נכון. נכון. כנראה שהייתה לו, שהאמונה שלו הייתה מאוד חזקה. הם מאוד משוכנעים, כן. בעצמו. כן. בוא נגיד, בשיווק, אם אתה לא ממש מאמין במוצר, אם אתה קשה לשכנע, קשה לזייף. נכון. אתה צריך להאמין, אתה צריך להרג בשביל המוצר שלך, כדי שיקנו אותו. וככה בוחנים, אגב, משווקים. כן. וגם דעות, אמונות ודעות אנחנו משווקים. לא שמעתי? זה גם תלוי איפה אתה שם אותו על המדף, בשיטת המדף. זה גם זה נכון. זה בכלכלה וסטטיסטיקה. בגובה העיניים, לא בגובה העיניים. בגובה העיניים, בצבעים, שהם, יש המון סימנים שהם זה. אז גם באמונות ודעות יש שיווק. הרי משה רבנו, שהוא נשלח לראשונה, כן, לעם ישראל. מה הדבר הראשון שהוא אומר? למה שהם יאמינו לי? נכון. הוא היה סקפטי. לגמרי. בסדר? אז הוא היה מנהיג מסוג אחר. מנהיגים כאלה חריזמטיים, הם מצליחים לסחוף אחריהם אנשים. יפה. בקיצור, שמים אותו בבית הסוהר, וסתם ככה, אני רוצה לשואל אתכם, לפני שאנחנו ממשיכים, זה גם נוגע למדיניות שלנו כלפי עמים אחרים. כשאתה שם אדם בבית סוהר, כמה אתה מועיל? כמה הוא מועיל? לא, השלטון, כמה מועיל לעצמו אם הוא אוסר מנהיג? אני חושבת שזה מאוד תלוי. אני לא יודעת. בעיקר אולי למנוע מהאדם להמשיך ולסחוף אחריו אנשים שיאמינו במשיכות שלו, בדעות שלו, בקיצוניות שלו. בדרך כלל זה קורה עם אנשים קיצוניים. כמה שנים ישב נלסון מנדלה בכלא? וואו, המון. כמה? 30? יצא והפך להיות מה? מנהיג. מנהיג גדול, התנועה הוא שכח עוד יותר. גם את הערבים אתה רואה את זה, איך קוראים לו שם, שכחתי את שמותיהם. גם, אותו דבר, הם יוצאים, במקום לצאת אסירים כמו שהם נכנסו, הם יוצאים מנהיגים.
ודאי. מראים להם ומרימים אותם על כפיים וכו'. ודאי, לבחור. ודאי. לכן אני אומר, תמיד צריך להיזהר, כשיש לך את הכוח, צריך לדעת להשתמש בו. לפעמים זה מצמיח מנדלה. אני חושבת שנלסון מנדלה הוא לא במשוואה של מי שיושבים אצלנו בכל. אני לא נכנס לזה. לא נכנס לזה. אוקיי. בכוונה הרחקתי עדות לדרום אפריקה. זה דוגמאות. כי הוא לא רוצח, הוא היה בעד חופש. הוא היה יותר בעד זה. הוא לא עשה... הוא היה חבר של ערפאת, בואו רק גם נגיד את זה. תעשי גוגל ותרשמי נלסון מנדלה וערפאת ותראי את ה... כן, משוואה. ועד היום דרום אפריקה מחרימים אותנו. כן, יעקב, קראתי בגוגל שלמה קראו לו נהל סמבטיון. אני קצת צרודה, סליחה. לא שומעים אותך. צעקת בכנס הפוליטי. עכשיו גם רואים אותך. שומעים? קוראים לו נהג הסמבטיון, כי זה היה נהר שכל השבוע היה מאוד מסוכן, היו נופלים לתוכו אבנים. בשבת היה נח. בשבת הוא היה מפסיק. לכן היקרים לסבא, סבתיון. נהדר. אבל אנחנו לא מדברים פה על סמבטיון. השיח הזה על רוי היה מספר. כן. לא, אבל אין פה נער סמבטיון במקרה הזה. יש שם נער סמבטיון, אבל... יפה. אז טוב, אז בואו נמשיך, נראה מה קרה, מה עלה בגורלו. כן. מי קוראת? שרה רוצה לקרוא קצת? בבקשה. יאללה. ולסוף ג' ימים ישב המלך לדבר עם שריו ועבדיו על דבר היהודים. הרימו יד במלך. והנה דוד בא שהתיר עצמו מבית הסוהר בלא רשות בני אדם. ובעת שראה אותו המלך אמר לו, מי הביאך פה או מי התירך? אמר לו, חכמתי חוכמתי. סליחה, אני כל פעם מעבירה את זה. חוכמתי ותחבולתי, כי אני איני ירא ממך, ולא מכל עבדיך. ומיד צעק המלך לאמור, תפסוהו. ענו לו כל עבדיו ואמרו לו, אין אנו רואים אותו, אלא בשמיעת קול בלבד. מה זה מזכיר לנו? הוא אומר, אני לא שמח את הקצוץ. דני דין, יפה. דני דין. יש לנו פה דני דין. איזה קטע. או אם תרצו, מי זה יוצא מתוך המנורה? אלדין. אלדין. אז אני רק רוצה לספר לעצמנו שזה לא אלדין. המערביים, האנגלים, הפכו אותו לאלדין. זה עלה, עלה דין. עלה, זה שם ערבי. אתה מפרק את המילה. כן, זה עלה דין. כן. אז הסיפור הזה של אנחנו, אין אנו רואים אותו אלא בשמיעת קול בלבד, זה מתכתב עם העניין של הכישופים כנראה. כן, גם יכול להיות. וזו גם דרך לומר איך הוא מתמודד עם המלך. בסך הכל מלך הוא מלך עם המון עוצמה, והוא אדם יחיד. בסדר? אבל איך הוא גרם לזה שרק קולו נשמע? תשמע, תשאל קוסם, איך אתה עושה את הקסם? מה הסיכוי שהוא יגלה לך את הסוד? לא, הסיכוי אפסי, אבל השאלה איך אתה מסביר את זה בהיגיון? אני לא, תראה, צריך גם לומר, אם אתה הולך, לוקח את זה הגיוני עד הסוף, שחוקרים מאמינים שיש בזה גם הרבה סיפורי אגדה. אתה תכף תראה עוד פעולה שהוא עושה, וזה גם מזכיר לנו איזושהי אגדה ממקום אחר. מה שנקרא פנטזיה. כן, אז יש אגדות במרחב, ואנשים משתמשים בהם. אוקיי? אבל צריך גם לומר, כן, שהתכונה הזאת של שמיעת קול בלבד, היא מתכתבת קצת עם הסיפור של אלוהים בעצמו. ההתגלות בסיני, וכל העם רואים את הקולות. נכון. אוקיי, הוא רוצה להגיד, אני דמות פלאית, וההגדה הזו הצליחה להשתרש, כעובדה שאנחנו יושבים וקוראים אותה פה.
כן. שרדה. רציתי להגיד משהו? כן. קודם כל, צריך לומר שהוא שמו המקורי, הוא לא דוד. לא, היה לו שם אחר. והשם משפחה שלו הוא לא אלרואי. אז מה? מנחם בן שלמה, על אוג'י או משהו כזה, אני תכף אומר לכם, ברח אני, לי. אני אגיד לך, כי אני קראתי על זה אתמול. רגע, אני כבר אגיד לכם. את שומע, מנחם בן שלמה על רואי, או לא. מנחם בן שלמה על רוג'י. על רוג'י. רוג'י זה, זה מקום, כן? רגע, ברח לי הטקסט שלנו, כן. זה שם של מקום, כמו שאנחנו אומרים, הירושלמי, כן. אז הוא על רוג'י, מרוג', שזה אומרים שזה בצפון סוריה, לא מצאתי. אולי זה בא מצרפתית, רוג' אדום. עכשיו, כן. עכשיו, הוא מתחיל לסגל לעצמו תכונות של משיח. אז הדבר הראשון שצריך לעשות, הוא צריך לשנות את, את השם שלו, הוא צריך לייחס את עצמו לבית דוד. על פי האמונה היהודית. הוא לקח את הדוד. כן. לפי האמונה היהודית, משיח הוא משיח בן דוד. משיח בן דוד. אנחנו שרים בכל מוצאי שבת, אליהו הנביא, במהרה יבוא אלינו, האם משיח? בן דוד. אם לא, היו אומרים, אם משיח מנחם. זה לא פלא גם שזה מנחם, כי בתלמוד יש סיפור על מישהו שמבשר את הגאולה שקוראים לו מנחם. הוא נולד בתשעה באב וזה לא מקרי. אז עוד פעם, יש אגדות על אגדות. יפה עם השם. והדבר השני שהוא משנה, את אלרוג'י הוא משנה, הוא מחפש, זה כמו שאני עברתתי את שם המשפחה שלי, היה עזיז, שם משפחה של הסוכנות. חיפש משהו דומה. אז חיפשתי משהו דומה, יצא מעוז. לא יודע אם יצא טוב. יצא טוב. שם משפחה אחר, דודי. אתה היית צריך לקרוא לעצמך נחמד. כן, לא, עזיז זה, לא, יש לו שתי משמעויות, גם יקיר. עזיז זה נחמד. לא, גם יקיר וגם עוז, מהמילה עוז שכוח. כוח, כן. יש מעוזים ותעוזים היו בתעלה. טוב. הדבר השני שהוא צריך... כמו שרימון אומר עזיזי. כן. הדבר השני שהוא צריך לשנות זה שם המשפחה שלו, והוא הופך את זה מאלרוג'י לאלרואי. הוא משתמש באותו מצלול. אבל יש בזה גם כן את המשמעות הזה, אלרואי שלא רואים אותו. שלא רואים אותו, בדיוק. יפה. וואלה, זו הברקה, מוטי. כמו שתפירה קטע לדין. אבל לא רושמים את זה בעין? באלף. באלף, זהו. חשבתי שהתבלבלתי. לא, לא, אל רואי באלף. לדעתי זה לא אל רואי. זה אל רואי. אל רואי, בדיוק. שמה המשמעות? מבחינת אל. אל. אל, אלוהים רואה אותי. אלוהים רואה אותי. אלוהים איתי, כמו... אלוהים איתי. אלא מאי. רואי זה רואה אותי. לא, אלא אמי. אלא אמי, נכון. בסדר, אלא אמי. מראה לך קומה, בואו נעשה קצת ככה, תעזרו לי כש... הנה, אני מתחיל מאיפה? טוב, בואו, זה תרגום סימולטני, אל תתפסו אותי במילה, תעזרו לי. בשרת לו היום מעשה, יתו לחוקומה, ומוחקה למן וזיר עדידה. ז'וזאיה, קום לו אלה, אני לא יודע להגיד יותר מזה. למה? ועבדיו, עירולה מדידה. עירולה מדידה. עירולה מדידה. מה זה עירולה? שכחתי. עירולה מדידה עבדים. עבדים. אוקיי. תמיד אמא כשהייתה קוראת לי, עם מזל, הייתי אומר לה, אמי, אנא עירולמה. אמרתי, לא, אל תגיד ככה. אל תגיד ככה. אצלי הייתה אומרת לי, בז'מנוך. זה, אבל לא, וזה לא אהבה שלי או משהו כזה? לא.
אוי ואבוי, אני אומרת את זה לנכדים שלי. אוי ואבוי. מה, אנה רעב? מה, אני עבד? כן, מה, אני עבד? כן, אבל זה שאת אומרת לו גם כן כפרה עליך, זה גם כן זה, שאני אעמוד במקומך, זה גם כן לא... לא, אני אומרת לו, נשמי, חיים שלי. כן, מה זה חיים שלי? כפרה. אהובי, אהובי. לא, חיים שלי זה אני מוכנה למסור את החיים שלי בשבילך. נכון, הייתנו. בשר תלוהה יום מעשה, איתו לחוקומה, מחכה, יוני, תענה רגע לה אם אני לא יודע, אם יש אני בזום, אם זה משהו דחוף אני אענה לה. זה עונה, סליחה. כן, טוב. בשר תלה היום, איתו לחקומה. ומופקלה. תדמחקה, כדי שידבר. מן וזיר עדידה ועולמה. אישו זה היה, איך נגיד, מרדו. מורום לו. איזה אבא. איזו אבא. נכון. כן. אוהל לדאוי צלה. אוקיי. איך אני אגיד, התיר, אני לא יודע להגיד. מפק למד... לא, כמפלט להגיענה. כמפלט להגיענה מן חבס. מן בעל הנאשה, הוא... רשות, אני לא יודע. ולא טל משמיץ. לא, בוקרו. לחזלה. מירי, בוא. בתיה, את יכולה להשתיק את המיקרופון שלך? בתיה, אוקיי. הוא דמד. הוא דמד. קמחזילה. דמד קמחזילה. או מלק. מרלה. אני כאן נעשה לך אחה, ואני כאן מחלס לך. יאללה, טוב, רגע. שנייה, אתה יכול להשתיק את בת יחוג'ה? אני צריך אבל לחפש את מה אתה חושב, אני גם קורא, גם מתרגם וגם משתיק. איפה היא? מה יש בעיון? בתי, אתה השתיק את המיקרופון שלך. השתקתי. טוב. כן, כן, השתקת. יופי. טוב, כן. המחזלה, כן, מה אני מחלס לך? דם את חמך הזה לאו המלאק. כן. מרלה, מה אני חמס ללוך אחה? מה אני חמפלת לך? מרלה. זה קשה. שף חוכמתי, עקל דידי. הוא זירק דידי. זירק זה השתכפולות. זירק זה לא זריז? זה מה שרציתי לשאול, זה לא זריז? אני לא חותם על התרגום שלי. כן, יש לי הייתי אומרת, את זירה כאילו, משהו כזה, את זריזה, לא? כן. יש ביטוי לערמומי, שכחתי. נכון, כמו השואל, שואל התחבולתי. רוביקה, רוביקה. רוביקה, רוביקה, נכון. ואנה, לגזד אל מנוך, אולי מן כולו עולם עשו. אוקיי? כן. איידנה. איך אומרים מיד? אם הייתי יודע, הייתי עם תרגול. הנה, מוטי אמר. היה, צריך לחקומה, ומראה, דוקו לה. תפסו. כן. מראו לאנה רולמאסה, לק חזך לה, בס כשם אח לה. חסה. ובס, לא, לא חסה. חסה, כל שלו, חסה. חלה. חסה, לא, לא, לא שלו, אלא אם מדברים קול בעלמה. נכון. חסה. וקאלה, אפשר להגיד קאלה גם כן. גם חסה וגם קאלה. נכון. יופי. עכשיו נמשיך בעברית, מיד. זה צריך להיות דאבל היי, כן. מי לא קרא עד עכשיו? אני אקרא. שוש. מיד תמה המלך על חוכמתו.
וענה ואמר למלך, הנני הולך לדרכי. והוא הולך, והמלך הולך אחריו, וכל שרי המלך ועבדיו הולכים אחרי מלכם, עד בואם לשפת הנהר. והוא לקח סודרו, ופרס על פני המים, ועבר עליו. באותה שעה ראו אותו כל עבדי המלך, שהיה עובר במים על סודרו. ודילגו אחריו בדוגיות קטנות ולא השיגו, ואמרו כי אין מחשף בעולם כמו זה. וואו. מה זה סודרו? מה זה סודרו? סודרה, סודרה דידה. כן, סודרה דידה. סודרה דידה. חולצה שלו. חולצה. או סוודר, או איזה סוודר. כן. יש בעברית יפה, אומרים סודר, כן. נכון. תסתכלו עוד עברית יפה, כאן יש דוגיות. נכון. כן, דוגי צ'אטה. כן, אנחנו היום כבר לא משתמשים בשם הזה. סירה, ספינה, נגיד, כל מיני כלי שיט, דוגית כבר לא קיים בעברית היומיומית שלנו. רק הספרותית. ביי. אוקיי. למה? אוקיי, בסדר. סליחה. צריך לנהל פה גם את הבית תוך כדי. אוקיי. אין דוגיות, יש יחטות. כן, בדיוק. יש גם מילים לועזיות שנכנסו. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם, עם מה זה מתכתב, הרעיון הזה, זה, מה זה מזכיר לנו? ישו שהלך על המים, לא? יפה, יפה. זאת אומרת, הוא בא מספיק שנים אחרי ישוע הנוצרי, כן? אלף שנה. אני משתדל לומר ישוע ולא ישו, כי זו הזדמנות. אחרי ישוע? מה? אחרי או לפני? אחרי, לוודאי. אחרי, ישוע, אלף מאה לספירה. את אלף מאה לספירה, זה אחרי. תגידו, אלף מאה שנים אחריו. כן? בסדר. אני מקפיד לומר ישוע כדי לא לעלוב בנוצרים. למה לא תגיד באיזה לשון הדני? למה לא? ככה קוראים להם. יעקב, למה לא בלשון הדני? אישו. אישו. יפה. אישו? אישו. לישוע קוראים אישו. נכון. למה אני לא משתמש במילה ישו, למרות שזה נפוץ מאוד? כי היהודים במשך הדורות, שסבלו מאוד מהנוצרים, לקחו את המילה ישו ושמו ראשי תיבות. וזה יצא כללה. מישהו רוצה לנחש מה הכללה? נתתי אותה פעם אחת, אבל שכחתי. ימח שמו וזכרו. יפה. נכון? כל הכבוד, רינה, פירקת את זה מהר. לא עלה על דעתי אפילו. כן. אז בעצם יש לנו ישוע, עוד יהודי, כי גם ישוע היה יהודי. נכון. שחוצה את הנהר, רק הטכניקה שלו טיפה שונה, הוא הולך על הסוודר שלו. בעצם תנסו לדמיין את הסוודר כמו חסקה כזו, שגלשן. כן. וזה מספיק כדי להטמיע אותם, שיש כאן דמות פלאית שכנראה אנחנו לא יכולים להתמודד איתה. עכשיו, כל הממלכה עסוקה בשאלה, מה נעשה עם היהודי הזה? הוא ייקח לנו את הממלכה. לא רואים אותו. לא מבינים מה הוא עושה, הוא מחשף, הוא בקי בלשון שלנו, הוא הכל, יש לו את כל התנאים. אז צריך לתקס עצה, מה עושים איתו? תראו, סיפורים כאלה אף פעם לא נגמרו בטוב. אף פעם. ברור. לא למשיח ולא ליהודים. בסופו של דבר תמיד המלכות תנצח, למרות שיהודים מספרים את זה. טוב, יאללה, בוא נקרא את זה כאן, מי עוד לא קרא? רינה. באותו הלאה. רינה. ובאותו היום? כן. ובאותו היום הלך המלך? לא, הלך מהלך של... הלך מהלך, כן. עשרה ימים, עד אל אמריה, בשם המפורש,
והגיד ליהודים כל אשר קראו, ותמהו כולם על חוכמתו. ואחר כך שלח מלך פרס זה אל אמיר, אל מואמין, חליפה, אשר בבגדד, אדון הישמעאלים, לדבר עם ראש הגולה ועם ראשי הישיבות, ולמנוע את דוד על רועי מלעשות כדברים האלה. ואם לא, ואם לאו, הרוג את כל היהודים הנמצאים בכל מלכותי. סנקציה, כאילו... בכל מקום רצו להרוג את החשברוש. כן. אז יש להם שתי אלטרנטיבות ליהודים. או שאתם מסגירים אותו, עוצרים אותו, או שאני הורג את כולכם. אז מפעיל עליו לחץ פנימי, על דוד אלרועי. בסדר? אבל שימו לב, הסיפור מסופר גם כן בצורה פילית. כי כל מילה היא טעונה. קודם כל, על עמריה, כנראה זו העיר עמדיה של ימינו. אוקיי. הרבה חוקרים אומרים שכנראה מדובר בעיר הזאת, בעמדיה. עמדניה. אנחנו קוראים לה עמדיה, למען האמת צריך לקרוא לה עמדיה. כשאני מדבר עם אנשים משם, ואני מדבר עם אנשים משם, אז הם אומרים לי עמדיה. אנחנו, אצלנו זה נשאר עמדיה. עמדיה, כן. ולאנשים שבאו משם אנחנו קוראים... משפחת עמדי. כן. עכשיו, הוא מסתובב בשם המפורש. שם המפורש של מי? של אלוהים. של אלוהים, בסדר? זה יכול להיות שיש פה עוד איזה טריק שמאוד פועל על האנשים. אוקיי? עוד פרט היסטורי חשוב מאוד של מי שנקרא חליפה... זה הקליף. עצם כן, בעברית אנחנו אומרים הקליף או החליף, אז מי שנקרא חליפה... הוא בעצם ממשיך, הוא מלך אמנם, אבל הוא ממשיכו של הנביא מוחמד. אז הזרם השני, זה לא הזרם של מוחמד, זה הזרם של עלי, זה הזרם השני. אז יש פה שאלה, אני לא אכנס אליה עכשיו, האם מדובר, אם זה שיעים או סונים. לא יודע להגיד לך. על החליפה זה כמו זה דאש, זה בדיוק כמו הדאשים, אז... הם רצו גם כן להעמיד חליף. בדיוק. אז זה סונים. נכון. אז זה לא השיעים. זה סונים, זה לא השיעים. לא, זה סונים. כן. מוחמד זה השיעים. לא. לא. מוחמד זה סונים. לא, מוחמד זה גם של הסונים וגם של השיעים. כן, אבל למשל איראן, למשל הם שיעים. לא, הם החוסיין, חוסיין. זה ה... אוקיי, הם בחג העשורה, כשמרביצים לעצמם. בשיעה. השיעה, הם מבקים את חוסיין שרצחו אותו, הממשיכים, כן, נכון. הממשיכים של מוחמד. הייתה שם מלחמת דיאדוכים. אני לא חושבת שבאיראן יש סונים ושיעים. לא, את ה... משהו אחר. את הסונים הם כבר הרגו, שיעים, כמו חיזבאללה, הם שיעים. הם שיעים. כן, כמו החיזבאללה. והחיזבאללה גם שיעים. וגם נכון, בתימן, השותפים שלהם הם שיעים, וגם העלאווים של... העלאווים זה, איך קוראים לו? זה אסד. סוריה. ראש ממשלת סוריה. אסד. המשפחה של אסד. הם פלג של השיעה. ומיעוט מיעוט קטן. כן, אבל יש, זו הסיבה שהם נותנים להם גב. תראה, אחר כך יש זרמים נוספים שיצאו. כן. אז אמיר אל-מומינין זה התפקיד הבכיר ביותר באסלאם. אוקיי? אל-אמיר אל... איך? מה זה אמיר אל-מומינין? אמיר זה שליט. אמיר זה שליט. ומאמינים זה כאילו מאמינים. כן. לא, אמיר זה תואר. אמיר לא, אמיר זה שליט. שליט זה גם תואר. מלך זה גם תואר וגם תפקיד. כן, אמיר. כן. כן. אז זהו בעצם הנשיא של המאמינים, בעצם נשיא האסלאם, בדורו. אז אמיר אל-מואמינין זה
השליט. מנהיג המאמינים. החליפה. בסדר? כן. ואגב, גם זה נכנס ליהודים, יש להם, אני מכיר יהודים, ששם המשפחה שלהם זה קליף. חליף, נכון, אני מכיר ש... נכון, יש נכון. אבל אמיר זה נסיך, יעקב. גם, אבל פה זה לא בתפקיד של נסיך. אז איך קליף, קליפה וקליף מתקשר ליהודים? זה כמו שיש יהודים שקוראים להם דויץ' וקוראים, יש יהודים שנקרא בן מלך ויש מלא ביטויים. יש יהודים שקוראים להם משיח. נכון, נכון. שם משפחה שלהם משיח, נכון. כן. אז יש, רק רציתי להגיד שמי שמכיר את ירושלים, אז ברחוב יפו, פינת הרב קוק, אם אני לא טועה, כן, יש נעלי קליפה. נכון, אני מכיר אותו גם כן. מאז ומעולם. נכון? נכון. אז הנה לכם, הקליפה נכנס גם ליהדות איכשהו. אוקיי. בסדר? בכל אופן, הלחץ הוא על ראשי ראש הגולה וראשי הישיבות, לעצור אותו, כי מתחילה להיות כאן, מתחיל להיות סקנדל גדול, וזה הולך להיגמר לא טוב. יאללה, בוא נקרא, בוא נתקדם. כן, ובעת ההיא, יאללה, מי לא קרא? דורית קרא? תוש. אני כן, הראשונה. תוש לא קראה. מי שקרא, בבקשה אדורי. אני אקרא שוב, אתם רוצים? אפשר, יש עוד לכולם, לעוד סבב, כן. ובעת ההיא הייתה צרה לכל הקהילות ארץ פרס, ושלחו כתבים אל ראש הגולה ואל ראשי הישיבות שבבגדד, למה נמות לעיניכם, גם אנחנו, גם כל הקהילות אשר במלכות, מינו את האיש הזה ולא ישפוך דם נקי. אז כתבו אליו ראש הגולה ראשי הישיבות, דע לך, לא הגיע זמן הגאולה עדיין, ואותותינו לא ראינו. לא ברוח יגבר איש, ואנו אומרים לך, שתמנע עצמך מעשות עוד דברים האלו. אם לאו, תהיה מנודה מכל ישראל. יפה. זה המקסימום שהראשי הגולה, המנהיגים היהודים, יוכלו לעשות. אין להם יותר כוח מזה. אז הדבר הכי גדול זה היה נידוי. ונידוי זה לא עונש קל. מה המשמעות של נידוי? חרמות. כן, אבל מה המשמעות? איך מחרימים בקהילה כזאת? לא להיכנס לבית כנסת, לא להשתתף באירועים, לא להשתתף, לא מזמינים לשום דבר. או מרחיקים אותו, או מרחיקים אותו. בידוד מוחלט. לגמרי. מוציאים עליו פשקבילים ברחובות. כן. ואומרים, אל תתעסקו עם האיש הזה. שזה עונש לא פשוט. ויכול להיות שהחליפה לא התגבר עליו, אבל אולי ראשי הגולה התגברו עליו. ושאלה אם זה עשה עליו רושם. כי הוא מאמין שהוא משיח, אז מה זה ראש גולה בשבילו? מיד שלחו, ציקי. מיד שלחו לו כמו כן אל זכאי, אל זכאי הנשיא, אשר בארץ אישור, ולרבי יוסף החוזה המכונה בורהן אל פלך, אשר שם, אשר שם לשגר כתבים אל דוד אל רוי, ועוד כתבו הנשיא והחוזה, הנזכרים כתבים אליו, לזרזו ולהזירו, ולא קיבל ולא שב מדרכו הרעה. עד שקם מלך אחד, ושמו זין אל הדין, לא יכול להגיד את המילה, זין אל הדין. זין אל הדין, מלך תורגרמים. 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 בסדר. עבד מלך פרס, ושלח בשביל חמיו של דוד אל רוי. ונתן לו שוחד 10,000 זהובים, להרוג את דוד אל רוי בסתר, וכן עשה, וואו. בא אל ביתו והוא ישן, והרגו על מיטתו, ונתבטלה עצתו ותחבולותיו, ולא שב
סליחה, ולא שב חמת מלך פרס מעל היהודים, אשר בהר ואשר בארצו. וכשראו כן, שלחו אל ראש הגולה לבוא בעזרתם אל מלך פרס, ואבוא בדברים טובים ובדברי פיוס, ופייסו ונתפייס, ונתה לו 100 כיכרים זהב, ותשקוט הארץ אחרי כן וחמתו שכחה. יפה. אז איך מסתיים את הפרשה? הורגים אותו. איך הורגים אותו? כבר קודם. חמיב, רצח אותו, נתנו כסף לחמיב. כן. בעצם כדי להרוג את היהודי הפלאי הזה, אתה צריך יהודי אחר. כן. אבי אשתו. בסדר? וכדי שיהודי ירוג יהודי, אתה צריך... כסף. וזה עובד. כן. בסדר? זה הסיפור בעצם ש... חמו הרג אותו. חמו הרג אותו. חמיב, צריך לומר. אבל כסף תמיד עובד. חמיב. וגם צריך לומר שהאיש הזה הצטיין בתחבולות, והדרך היחידה לחסל אותו הייתה בתחבולה. כן. כמו יעל וסיסרא. כן. בסדר? בתחבולות תעשה לך שקט. תעשה לך מלחמה. מלחמה, אני הפכתי את זה לשקט, פה הם רצו שקט ממנו. זה לא היה בתקופה העות'מאנית? לא. לא, מי שרוצה כאילו משהו יותר מדויק, מי היו ההיסטוריה מתחלקת ככה שהיו בראשית, יש את התקופה המושלמית הקדומה, ויש את התקופה המאוחרת, אז זה שייך למאוחרת, והיו ממלוקים, הממלוקים וסלג'וקים. זה כנראה בתקופה הסלג'וקית. זה לא אומר לכם הרבה, אבל זה לא משנה הרבה גם באמת. אבל אלו בתי מלוכה שנקראו הסלג'וקים, לאחר מכן רק באו האוטומנים. כן. האוטומנים היו במאה ה-16. כן. נגיד, סולימן... זה היה במאה ה-12, כן, כן. סולימן המפואר בונה את חומות ירושלים, מאה ה-16. אבל לפני כן היו הסלג'וקים, ואפשר למצוא בה, בעיר העתיקה עד היום, ארכיטקטורה ששייכת לכל תקופה. אפשר לזהות את זה. בסדר? למשל, יש את הצורה הזו של שער עם כותרת שהיא נסוגה פנימה. מישהו זוכר. איך אתה רואה את זה בעיר דוד? לא. דווקא ברחוב דוד, כשהולכים לכותל, אז יש שם מבנים כאלה, וזה שרידים של התקופה הזו, הממלוקית והסלג'וקית, כל הג'וקים. היה לי מורה שהיה אומר כל הג'וקים. זה באמת כך. תראו, למה בחרתי להביא את הסיפור הזה? אני אמרתי לכם, אני עומד לפרסם ספר, שיקרא ברית ישראל אשור, ושם אני מנסה להראות כמה הנוכחות של האשורים בתודעה היהודית. ואני מגלה דברים נפלאים. והדבר הראשון שאני מנסה להראות שם, זה באמת שכינו את החבל הארץ הזה אשור, וליהודים, לאבותינו ואימותינו שהיו שם, לא כינו אותם, אגב, לא ארמים ולא אשורים, בוודאי לא קורדים. הם היו, קראו להם יהודים בעלי שפת התרגום. כן. כך כינו אותנו. הם מדברים בלשון התרגום. ומי שמבין למה הם מתכוונים, התרגום זה התרגום לארמית של התורה. אז זה מין דרך עקיפה לקרוא לנו בעצם דוברי ארמית. היום אנחנו קוראים לזה כך. ויש כל מיני תגליות, וזה פשוט לא יאמן, הדברים האלה. מדי פעם אני אחלוק איתכם, עד שידידנו, וראיתי שהוא נכנס והוא הציץ ו... מייציק? כן, ונפגע. כן, אבל כנראה ההפרש של השעות... איפה הוא נמצא עכשיו? עדיין בארצות הברית? עדיין, אצל הבן שלו. הוא לא שבועיים שם. אז למה הוא נפגע?
לא, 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 סתם אמרתי, זה כאילו ביטוי. לא, נכנס ויצא, אני כתבתי לו, אני לא מבין למה לא זה. אני רוצה להגיד לכם שקראתי אותו מזמן, אבל קראתי אותו מחדש גם את הספר של איציק חסנה, שיש בו סיפורים מדהימים. הוא נפלא, אני מאוד אוהב אותו. מדהים, אני קראתי אותו פעמיים, בפעם הראשונה פחות התחברתי, בפעם השנייה ממש, כאילו ממש התחברתי. אני גם קראתי אותו פעמיים בשקיקה. ואחד הדברים, אחת התגליות שאני מצאתי שם, כמו שאמרנו, היה שם טוב. לא, ממש לא היה טוב. לא, רדפו אותם וחטפו אותם. כן, כן, לגמרי. אחת התופעות המכוערות ביותר. הייתה חטיפות. חטיפת בנות. נכון? כן. ילדות, לא תגידו. את חסנה הם היו צריכים לשמור עליה כל הזמן. נכון. אז יש תגליות, והכל, בעזרת השם, יצא. בתוך חצי שנה מהיום זה יצא בספר, שהוא יופיע דו-לשוני. מילה עין. זהו. אז יש לנו עוד כמה דקות, אם מישהו רוצה לומר משהו. פעם אני שאלתי את אמא שלי, איך היא יודעת לזהות חלקי בשר? זה לזה וזה לזה, והיא במומחיות כל כך שהיא יודעת לשייך כל בשר לאיזה תבשיל ומה. אז היא אמרה לי, בראתי, אך נן לזלן לפלן, שמנדי, כמתוינן לבסה, וכמלפילן אוזן אוזך פסרה, מלפילן. זה מה שאני זוכרת, כי פחדו עליהם. כמתווילן. ולא רצו לשלוח, כן, לא רצו לשלוח אותם. נכון. ואז הם פשוט ישבו ולימדו אותם לפרק בשר, וזה לזה, וזה מה ש... זה הדברים שלימדו אותם. ולכן, הם לא למדו שום דבר, כאילו, מבחינת ללמוד. לכן היא הייתה מומחית בבשר. לכן היא הייתה מומחית בבשר. לא, זה התבשילים, היא ידעה לשייך כל בשר. אני אומרת, מבחינת לימודים, אז לא אפשרו להם ללמוד, כי לא רצו לתת להם ללכת. לבנות לא אפשרו שם, לגברים כן. לבנות, הגברים כן, דברת על הבנות. אז כן, זה היה נורא. זה כמו בהצגה של הבנות של אבא, איך זה נקרא? זה בדיוק אותו דבר, אני אספר שם. זהו. אני רוצה להגיד תודה למעוז. דוקטור מאוז פשוט יעקב ודאי יעקב שלנו. אני רוצה להגיד תודה, שיעור פשוט מאלף. התנהגנו יפה, הקשבנו יפה לגמרי. אנחנו ילדים טובים עם קצת הפרעות, אבל זה בסדר. אני אומנם לא שומעת כל יום, אבל אני עוקבת כל יום. אז אני רוצה להגיד תודה, פשוט שיעור מדהים, מהמם. נכון. תודה רבה לך. מסכימה. תודה רבה. את שאנחנו לא כל יום, אנחנו פעם בשבוע ביום רביעי. אני יודעת. לא, כל יום, הכוונה כל מפגש. כל מפגש אני מגיעה ושומעת ומקשיבה, והיום אני פשוט התמוגגתי. אז תודה רבה לכולם. תודה, זה משמח אותי. ומוטי אחי, מוטי הוא אחי. הוא אח שלי, אבל אני לא ממש מסתכלת בקריאה, אני רק סוגרת הכל ומקשיבה לכל מילה, ואני בטוחה שיש עוד הרבה אנשים כמוני שמקשיבים. לא כולם יוצאים החוצה לראות את עצמם, אבל אני חושבת שיש הרבה אנשים שמקשיבים. כן, ציונה היא כאילו ברקע כל הזמן. אני כל הזמן ברקע, ואני היום פשוט זה היה מה... מדהים ממש. את אחות של מוטי גבאי? כן, אחות. כן, כן. נעים מאוד, נחמד. אני אחותו, כל מפגש איתנו. כן. אני מעדכן אותה תמיד, והיא כל מפגש איתנו. חבר'ה, בלי לשים לב, אנחנו שלושה זוגות אחים פה. כן, לגמרי. נכון. בלי לשים לב. אבל אני חושבת שעוד אנשים. אח שלי, תעדכנו. אני חושבת אבל שיש עוד הרבה אנשים שעוקבים. מוטי וציון. לא, אם היו, אנחנו מפרסמים את זה, מי שיכול מצטרף. כן, לגמרי. אם מוטי מפרסם את זה בפייסבוק. זה פשוט מדהים מה שמוטי עושה ומה שיעקב מאוז. בעיקר יעקב.
אתה באמת, יעקב עושה עבודה מדהימה, בנחת ובנועם הליכות, אני פשוט מדהימה. אני פשוט נדהמת. אז אמרתי מדהימה. אני גם רוצה להגיד תודה רבה, בשבילי זו הייתה חוויה נהדרת. תצטרפי לנו שבוע הבא גם כן, שרה. תמשיכי להצטרף אליי. תגידי לי מה המספר טלפון שלך, שאני אוסיף אותך לקבוצה, 05. 0506. כן. 282. 282. 692. 692. שרה מה? שרה סבג. סבג, נכון. בסדר גמור, אני אצרף אותך לקבוצה ואת איתה תקני. ומוטי יצרף אותי. אני אצרף אותך גם כן, ציונה. ואני רק אקשיב, ואני רק אקשיב. אני אצרף אותך גם כן לקבוצה. לא, את לא תקשיבי, תעלי על המסך, שנראה אותך גם. אתם רואים אותי עכשיו? מצוין, רואים אותך מעולה. מצוין, לגמרי. בסדר, אז אני מודה לכולם. אני אצרף אותך גם כן, ציונה, אין בעיה. אני מודה לכולכם, אבל באמת... רגע, ציונה, את יודעת לדבר על השפה? בוודאי, אני... יהיה אנחת לשן הדני, אה? אני נולדתי בארץ, אומנם. אבל מוטי הוא מאחד הקטנים של המשפחה, והוא לא ידע לדבר בכלל. בכלל, מילה לא ידעתי. מילה הוא לא ידע, ואני כן ידעתי, כי הוריי דיברו ואני הקשבתי. ואני שמעתי כל הזמן. ואל תשכחי שהיא נקראה ציונה, כי בדיוק הם הגיעו לארץ, בגלל זה נקראה ציונה. בדיוק הגענו לארץ, ואני ציונה. גם אני. הם קראו לך בת ציון? נכון. נכון, אני בציון. ואני לא יודעת למה שינינו את זה, אני לא יודעת, כי זה נהדר בציון. גם אני הייתי. אבל לא, נשארתי ציונה. עד היום בתעודת זהות של הילדים שלי מופיע, שם האם בציון. כן, לא, אני בת ציונה, אבא שלי קרא לי, כי לא יודעת, ככה זה ככה. הוא שלב עברית עם ארמית. כן, אז הוא קרא לי בת... ציונה, ואני מחכה שאחד הנכדים שלי יקרא לי בשם הזה, אבל אף אחד לא קורא בינתיים, כי זה שם... אבל לי יש סיפור אחר אחרי השם שלי. אני גם ציונה. גם ציונה? סיפור אחר. ציקי זה ציונה? כן, אבא שלי היה אסיר ציון, והנדר שלו היה שאם הוא יוצא משם חי, הוא מגיע לארץ ישראל, הוא מגיע לירושלים... ירושלים מבחינתו זה ציון, אז הוא יקרא לבן ציון, אם יוולדו לו ילדים, הכל באים, אז הוא יקרא לבן ציון ולבת ציונה, אז האח הגדול שלי זה ציון ואני ציונה. איזה קטע. נהדר. לא הייתי מנחש, לא הייתי מנחש שם שלך ציונה. מאחורי השם שלנו. נהדר. יפה מאוד. אז יש לנו פה שלוש ציונה. אז אני רוצה, כן, כן, יש בזה משהו. יש בזה משהו שלכולנו קוראים ציונה. כן, קוראים שלי, אבא שלי היה ציוני מובהק. הציונות הייתה אמיתית. לגמרי. לא כמו של היום. זהו, אז תודה רבה, תודה רבה לכולם. חברות וחברים, אני מאוד אשמח אם מישהו מאיתנו, אחד או יותר, או אחת או יותר, תכינו קטעים למפגש הבא, בסדר? כמו ששוש קרא לנו. זה באמת לא מסובך, זה נחמד, זה חביב. אני אכין קטע אחד. יופי. כל אחד, מי שרוצה. כל אחד שאכין קטע, כמה שורות, נקרא, נתקן, נשפר. יעקב, זה מוקלט? כי אני לא שמעתי את שוש. כן, זה מוקלט. זה מוקלט, אני אעביר את ההקלטה בהמשך. בסדר? יופי, אני רוצה לשמוע את שוש. תודה רבה. טוב, ביי. לכם, היה ערב מושלם. ביי, ביי. תודה רבה.